מה קורה הנשנושים? היום אני הולכת לספר לכם 10 עובדות שאולי ידעתם, ואולי לא, על הארי פוטר! סדרת הספרים והסרטים הכי קסומה והכי מדהימה שיש. ואם לא קראתם ספר של הארי פוטר, או ראיתם סרט של הארי פוטר, אני אישית ממש ממליצה לכם ללכת ולקרוא או לצפות על ספרים וסרטים ממש טובים. אז 10 עובדות שאולי ידעתם ואולי לא על הארי פוטר. עובדה מספר 1. הארי פוטר וג'יי קיי רולינג נולדו באותו תאריך, ה-31 ביולי. ג'יי קיי רולינג נולדה ב-31 ביולי 1966, והארי פוטר נולד ב-31 ביולי 1980. עובדה מספר 2. רופרט גרינט, השחקן שמשחק את רון ויזלי, בא לאודישן שלו, לבוש בשמלה, וביצע קטע ראפ. וכך הוא זכה בתפקיד של רון. בנוסף, מה שהיה כנראה אחד מהרגעים הכי מביכים של רופרט על הסט, היה כשהוא צייר ציור די מכוער של אלן ריקמן. השחקן שמגלם את סוורוס סנייפ, וגילה שהוא עומד ממש מאחוריו. אני סקרנית לדעת אם אלן התעצבן על רופרט ונעץ ברופרט את אחד מהמבטים הכועסים שלו. אם כן, אני די בטוחה שרופרט ממש פחד באותו הרגע. תחשבו שנייה. סוורוס סנייפ מביט אליכם מגבוה ותוקע בכם מבט זועם. זה בהחלט מפחיד. עובדה מספר 3. דניאל רדקליף שבר יותר מ-80 שרביטי קסמים במהלך צילומי הסרטים, מכיוון שהוא השתמש בהם כמקלות טיפוף. כנראה הייעוד האמיתי של דניאל היה להיות מתופף, ולא שחקן. עובדה מספר 4. ג'יי קיי רולינג חשבה על הרעיון לסדרת הארי פוטר זמן שהמתינה במשך 4 שעות לרכבת. זאת בטח הייתה המתנה ממש מייאשת. אבל לפחות יצא מהמתנה ארוכה הזאת משהו טוב. הספרים של הארי פוטר. עובדה מספר 5. מאלפוי זה ביטוי ישן בצרפתית שבתרגום לעברית אומר חוסר יושר או בגידה. ודמבלדור זאת מילה ישנה באנגלית שהפירוש שלה הוא במבלבי, דבורה. עובדה מספר 6. ג'ורג' ויזלי, התאום של פרד ויזלי, קרא לבן שלו פרד והתחתן עם אנג'לינה. ג'יי קיי רולינג אמרה שהיא הייתה ממש עצובה שהיא רשמה את החלק שבו פרד מת. עובדה מספר 7. כדי להכיר יותר טוב את צוות השחקנים, במאי שני הסרטים הראשונים של סדרת הסרטים, קריס קולומבוס, ביקש מדניאל, רופרט ואמה, הארי פוטר, רון ויזלי והרמיוני גריינג'ר, לכתוב מאמר על הדמות אותה הם מגלמים מנקודת המבט של הדמות. רופרט לא הצליח להגיע אפילו לעמוד אחד בחיבור שלו. דניאל חיבר עמוד, ואמה, כמה מפתיע, כתבה 16 עמודים. עובדה מספר 8. האודישן לתפקיד הרמיוני היה האודישן הראשון אי פעם של אמה ווטסון. היא ניגשה עליו, לטענתה, כי חבריה חשבו שהיא תקשל ושזה יהיה חומר טוב לבדיחות עליה. אז למה היא הלכה לאודישן אם החברים שלה חשבו שהיא תקשל, כאילו היא רצתה לתת להם חומר לצחוק עליה? אני לא בדיוק הבנתי את זה. או שהיא דווקא רצתה להוכיח להם שהיא יכולה ושהיא מסוגלת. ובתכלס, מי מתאימה יותר לשחק את הרמיוני מאמה ווטסון? אמה ווטסון מדהימה. ומכיוון שאמה ווטסון כל כך מקדימה, היא הייתה הכוכבת הכי צעירה שהופיעה אי פעם על שער המגזין טין ווג. כאשר הופיעה עליו, היא הייתה רק בת 15. ורק שתדעו שבמציאות, אמה ווטסון צעירה יותר מדניאל רדקליף ורופר גרינט. אך בסרטים, הרמיוני גריינג'ר גדולה יותר מהרי ורון בכמעט שנה. עובדה מספר 9. תום פלטון, השחקן שמשחק את דארקו מאלפוי, העביר פיצה בחינם, תחשבו על זה, פיצה בחינם! למריצים הרעבים שחיכו במשך ימים מחוץ לפרמיירה של הארי פוטר ואוצרות המוות 2. כאילו, אוצרות המוות חלק 2. תחשבו על זה, אתם מקבלים גם פיצה בחינם וגם מדארקו מאלפוי. מה יכול להיות יותר מגניב מזה? ואם אנחנו כבר מדברים על אוכל ועל תום, כשצילמו את הסרט הארי פוטר והאסיר מאזקבאן, כיסא של גלימת הוגוורטס שלבש תום נתפרו, מאחר שהוא לא הפסיק להגניב אוכל לתוך סלט הצילומים. מעניין איזה אוכל הוא כבר הגניב לשם. עובדה מספר 10. ג'יי קיי רולינג הייתה הראשונה שנהפכה למיליונרית בזכות כתיבת ספרים. יישר כוח ג'יי קיי! זהו, מקווה שנהנתם. אם אהבתם את הסרטון, אשמח שתעשו לייק, תעשו לנו סאב לערוץ, ותכתבו בתגובות מה דעתכם על הסרטון. ואתם תמיד מוזמנים להציע סרטים או סדרות שתרצו שעשה עליהם סרטון. ביי יוש!